אני מבואס בגלל שעכשיו כולם יקנו את זה. כן, מגיע לכולם. להכיר את זה. לא יהיה לי. ניר לא רוצה שאני אעלה את הסרטונים. לא יהיה לי. כי הוא רוצה שלא ייגמר לו. פיפי. בואו ננסה לפתוח אוניגירי כמו שצריך. טוב, אז העליתי סרטון שאני לא מצליחה לפתוח את הדבר הזה, וכולם הגיבו לי איזה כישלונית אני ושאני לא מצליחה לפתוח את זה נכון. אז החלטתי שבשביל לפתוח את זה כמו שצריך אני צריכה הרבה ניסיונות, אז הבאתי אחד מכל הטעמים הקיימים, ועל הדרך אני גם מדרג את הטעמים הכי טעימים, וננסה לפתוח את זה כמו שצריך. אז בואו נראה קודם כל איזה טעמים יש כאן. בואו נזיז הכל ונעשה את זה אחד אחד. סלמון וואסאבי, זה הירוק. פה יש לנו אוניגירי סלט טונה. אוניגירי סלמון צלוי ומיסו, וואי, כמו המרק. מה עוד יש? אוניגירי סלמון צלוי ואבוקדו. סתם שתדעו, זה הטעם הכי נפוץ גם ביפן וגם בארץ. בואו נראה איזה טעמים יש לנו פה. אוניגירי סלט טונה חריף. קיבלתי מלא תגובות שזה הכי טעים, אז עוד רגע נגלה. אוניגירי סלמון צלוי חריף, מעניין. אוניגירי סלט טונה חריף, היה סלט טונה רגיל, זה החריף. אוניגירי סלמון צלוי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. וזה כל הטעמים. טוב, ממה נתחיל? נתחיל מהאבוקדו סלמון, שזה בעצם הכי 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 נפוץ. והפעם אני אפתח את זה כמו שצריך. אז שימו לב, שימו לב, אתם הסברתם לי איך לעשות את זה נכון, ואני אסביר גם לכם. כאן יש פול, יש את הספרה אחת, אני עושה פול, אני אצליח, אני מבטיחה. ועכשיו יש לנו כאן חור, סבבה, ברמה של אני יכולה להחזיק את זה ככה, זה מחולק לשתיים. לא, הצלחתי! וצד שני. הצלחתי, אני גאון! ועכשיו תואמים את זה. טוב, אז אני איתם את זה ככה לבד, ואחר כך ניתם את זה עם רוטב. בתאבון. וואו. טוב, עכשיו אני אשים קצת סויה, רגע. ביפן, אגב, הם לא אוכלים את זה עם סויה, אבל מה לעשות? אנחנו רגילים לזה. אנחנו בישראל ובכללי. אנשים שהם לא מיפן, בוא ניתן את זה עם סויה. טעים, בטירוף. ניר, תגיד שלום. שלום. איזה טעם אתה רוצה לטעום? ניר קינה בשביל אוכלת, אז הוא הגיע גם לטעום. איזה טעם אתה בוחר? בודק. נראה לי אני אקח את הסלט טונה. יאללה. תראה להם איך אתה פותח. בוא נפנה פה. שיהיה. שיהיה. צריך. אני פותח את זה בסיבוב. תן לו בסיבוב. נראה לי שהוא רוצה להיפרד קודם. בזהירות, בזהירות. יו, הוא לא עשה טוב, הוא לא עשה טוב. כולם לראות שאני יותר טובה, נשאר לו פה הצעה. אני יותר טובה. אני הרבה יותר טובה. שאומרים שאם זה נותן קצת לשחרר יותר. אני הייתי פותחת כבר 3 פעמים. איזה לקחת? אופה, הנה יש את זה. תודה. זה אוניגירי סלט טונה. שימו לב חברים, אני תוך שנייה אעשה את זה. יו, הרסתי הכל. יו, הייתי מתנסית והרסתי הכל. אמרתי אני תוך שנייה אעשה את זה. והרסתי הכל, שימו לב איך פתחתי. אוף. לא טוב. יאללה. בלי סויה אתה רוצה איתם? כן, אבל לא כל ככה. סומן סויה. בנדיבות, מה אתה מתקמצן? כמה? אני אחכה לך. לחיים. אוכל לא מזגן. נפל לי האורז. מה זה טוב? נדיר. נדיר. אבון. יש לי גם משהו להגיד לכם שגילינו, חקרנו וגילינו, אתם לא מבינים, המאכל הזה כאילו עכשיו בארץ הוא לא כזה נפוץ, אתם יודעים כמה אוכלים ביפן ביום? קונים 40 מיליון.
אוניגירי ביום אחד 40 מיליון, מה זה הכמות הזאת? Oh my god. עכשיו בואי שנעשה משהו מגניב. טוב, בואו ננסה להכין אוניגירי במיקרו הפעם. פותחים את זה ככה, תראו, כבר נהייתי מקצוענית. וואו, איזה מקצוענית, אני עושה את זה תוך שניות, הכל בזכות זה שירדת אליי, שאני עושה את זה לא טוב. ואני שמה את זה בצורה כזאת במיקרו, וכבר חוזרת אליכם. ככה זה נראה בצלחת. המיקרו ממש גבוה, כי חבר שלי לא מתחשב בי. רגע. נפתח, ואני צריך עכשיו לעמוד על קצות האצבעות כדי לשים את זה במיקרו. ונשים לחצי דקה. זה ריקוד המיקרו, כשאין לי סבלנות עד שזה יהיה מוכן. נפל לי ממני חתיכת אורז, נראה לי. יאללה, בוא נראה אם זה טעים. שמנו טעם, סלמון צלוי חריף, נכון? עוד 10 שניות. 9, 8, 3, 2, 1, ו... טן, טן. ובוא נראה. בוא נטעם כשזה חם. וואי, זה ממש חם. אז בוא נראה אם זה טעים מהמיקרו, זה ממש חמים ונעים. נשפוך בצורה כזאת, סויה בצורה מאוד לא פוטוגנית. ניר צוחק עליי ברקע. מה לעשות? העיקר שזה טעים, וניתן ביס מהלב. זה חם! זה חם! זה חם! איזה יפה, זה חם מדי. אני? כן, ברוך. באמת גם חריף, כאילו זה חמים וזה מרגיש ממש כמו מנה, כאילו לא מנה חמה, אבל מנה חמה, הבנתם? ועכשיו אני אנסה עוד אוניגירי בגלל שיש בכל כך הרבה טעמים. עכשיו ניר הולך לטעום מה זה? סלמון ווואסאבי? ווסאבי. וואו. אני לא כזה אוהבת ווסאבי, אבל אני מאוד אוהבת סלמון. די, תאכל כבר. יאללה, עכשיו אתה הולך לפתוח בצורה טובה ולא להיות כישלון כמו שהיית. התחלה טובה. אין דבר כזה כישלונות, רק שתדעי. יש, מה שאתה עושה עכשיו זה כישלון. יש טעם של הנה ווסאבי? הסלמון, הנה הסלמון, הנה הווסאבי? יש טעם של ווסאבי? מה, יש קצת. אני אוהב. אתה אוהב? תביא לי טעם. אני לא כזה אוהבת ווסאבי, אז מעניין אותי מה יהיה הטעם של זה. זה הירוק זה ווסאבי? מעניין. ווסאבי אני ממש לא אוהבת וזה כן מעניין. מי טעם זה עם זה? מעניין, נכון? זה מעניין. האמת שזה מה? זה ממש טעים. טעים. טוב, עכשיו בא לי לעשות ניסוי אחר. בואו נכין אוניגירי על המחבת. נתחיל כמובן מלפתוח אותו. אוי, לא עשיתי טוב. בערך. בסדר, ככה. אני אפריד אותו מהעצה ונניח, בעצם אולי צריך שמן? כן, נראה לי צריך שמן. טיפה שמן, אני אעשה ככה וככה. מרגיש לי שזה עומד להתפורר, אבל שזה הולך להיות טעים. וואו. טוב, לצערי זה התפרק לי פה, אבל העיקר הטעם. בוא נהפוך. שימו לב, זה כבר קיבל גוון. טוב, בואו נבדוק איך זה נראה. וואו, תראו איזה עדים יוצאים מזה. וגם את החתיכות המפורקות אנחנו ניתם, אנחנו לא משאירים אוכל בצד. רגע. טאדאם.
שימו לב לטאץ' הסופי, אני אשים כאן סויה, סבבה, בנדיבות. ונכון ששמנו בצד את העצות שלנו, אז אנחנו נחזיר אותם לסיפור. הן לא היו צריכות לעבור את הטיגון, אבל העצה שלנו חוזרת. כן, אני מצאתי עכשיו מנה, ולעתי תהיה טעימה מאוד. ונטעם. טעים. טעים מאוד. קרנצ'י. אם קודם האור הזה היה בפנים רך, ויצא קרנצ'ית, אז פה זה קרנצ'י וקרנצ'י בו. מה אתה אומר? חמוד. נכון? קרנצ'י כזה. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לטעום את הטעם סלמון, צלוי ומיסו. האמת שזה טעם שממש מעניין אותי. באתי להגיד איזה מקצוענית אני, ואז הרסתי. רגע. וסויה. כמובן שלא חייב סויה, כן? אני פשוט אוהבת סויה ברמות. זה עם המיסו, כמו המרק. זה נדיר. טעם נדיר. אין לי מושג מה ההגדרה של מיסו, אבל זה וואו. אוקיי? זה הטעם לא טעמתי איתכם. זה אחד הטעים, כאילו זה הכי טעים בינתיים. ידעתי. נכון? כן, יש לי טעם שונה. כן, ממש. שונה, אבל לא שונה מדי. עכשיו נעבור לאוניגירי סלט טונה חריף. נראה לי אני אומרת לא נכון אוניגירי, איך אומרים? וואי! פשוט נפל הצלחת. וואו! תראו איך זה נראה. מעניין. אני אתן איזה ככה פה בסויה, ואני אתן ביס מהלב. וואו, תראו. טוב, בא לי לנסות עוד משהו מגניב, בואו ננסה אוניגירי עם רוטב שום. אני לא יודעת אם זה יהיה טעים, אבל ראיתי באינטרנט אנשים שאוכלים את זה ככה, כמובן לא אנשים מיפן, כי ביפן אוכלים את זה נקי. יואו, אני כזאת טובה. ולפתוח את זה. פתחתי פה? פתחתי פה. יופי, נשארה לי פה עצה. טוב, ועכשיו בואו נפתח את הרוטב שום. זה כזה מיונז שום. אני ארים את העצה קצת ונעשה ככה. תשמעו, זה אמור לעבוד, זה כאילו יכול להיות כזה כמו ספייסי מיונז. אני אמרח את זה פה עם השאריות עצה ובוא ניתן. טוב, זה טעים, אבל סויה יותר טעים. רגע, אני אביא סויה. אנשים שממש אוהבים מיונז, יכול להיות שזה יהיה להם יותר טעים. זה סוג של כאילו ספייסי מיונז, אבל בלי החלק של הספייס, למרות שיש שם שוב. אחרון חביב, זה טעם אבוקדו, צמחוני, קלאסי. בואו נטעם אותו אחרי שטעמנו את כל הדגים. אגב, משהו שממש חשוב לדעת, למה הכל סלמון צלוי וסלט טונה? למה אין סלמון חי? וואי, פתחתי את זה נורא. כי זה מאכל שאוכלים אותו כאילו על הדרך כזה. כאילו המטרה היא לאכול את זה על הדרך. אנשים ביפן מכינים את זה רגע בבית ויוצאים או קונים את זה כזה על הדרך. זה מאכל to go כזה. אז לא עושים אותו עם דגים חיים כדי שהדגים לא יתקלקלו. בוא ניתן איזה ביס ככה בהצעה. לא, לא, לא ניתן. פחות טעים מהצה לבד. אז כאן יש לנו את האבוקדו. קלאסי, צמחוני. בלי דג בכלל. אבוקדו פה הוא אבוקדו, לא? כן, זה ממש חתיכות אבוקדו, אני לא יודעת אם רואים. טעים ברמות. ברמות, ברמות, ברמות. אני אוהב דברים פשוטים. ניר מאוד אוהב דברים פשוטים. זה מדהים. כן, זה כאילו נשמע הכי פשוט. וואו. רק אבוקדו, אבל זה
זה כאילו לא, זה לא פשוט, זה וואו. כמו אוויר. כמו אוויר? זה התיאור של ניר. אוויר זה לא כל כך מחמאה. זה כמו, אוויר לנשימה כזה, משהו שאתה חייב. כל אחד ייקח את זה למה שבא לו. שימו לב. כמה אכלנו. עכשיו רגע, אתה צריך לדרג מה הכי אהבת. אני חושבת שאני יודעת. אבוקדו? אבוקדו הכי נעים? ואז המיסו. לא, יש גם סלמון אבוקדו בעצם. אז מה המקום הראשון, מה המקום השני, מה המקום השלישי אצלך? סלמון אבוקדו במקום הראשון. אוקיי. האבוקדו במקום השני. והמקום השלישי והמחובר. המיסו, התכוון למיסו. אצלי במקום הראשון סלמון ומיסו, עם כמה שזה מפתיע. במקום השני סלמון ו... אבוקדו, וואי, לא טעמתי אבל את הטונה. איך אני יכולה לעשות בלי שטעמתי את הטונה? לא טעמתי רק את הטונה חריף, לא טעמתי טונה רגיל. לא נכון. כן נכון. נשבעת, לא טעמתי. And I have everything on... אולי לא היה? כי אני לא רואה פה בכלל. לא, אני אכלתי עוד. טונה רגיל? אני לא. לא נורא. אז לא משנה. אז במקום הראשון, סלמון מיסו, במקום השני סלמון אבוקדו, ובמקום השלישי, כאילו אני מתלבטת בין סלמון פשוט, או אבוקדו פשוט, כי שתיהם היו נדירים. וואי, כאילו, קשה. בקיצור, אבל העיקר שלמדנו איך לפתוח, ויש לנו עוד למחר. נכון. וזהו, ולעכשיו, כי אנחנו הולכים להמשיך לאכול. אם ראיתם עד הסוף, בואו נבחר מילה סודית שאתם מגיבים אותה, ואף אחד לא יבין למה אתם מגיבים אותה, ובואו נחשוב על מילה, והמילה הזאת תהיה מיסו סופ. תרשמו או בשתי מילים או במילה אחת מיסו סופ, ואף אחד לא יבין למה אתם מגיבים את זה, וזה יהיה הסוד שלנו. אז תשכחו לעקוב, אני אוהבת אתכם ברמות.